המטרה היא בעצם להעביר את הלימודים, אותם לימודים שמשה למד, והוא רוצה בעצם להעביר אותם לכל העולם. עכשיו, אנחנו עושים את זה, התחלנו לעשות את זה אז, רצינו לתרגם, רצינו להביא את הרוסייה ההיא שתתרגם, ואירנה שתתרגם וזה, אבל בתכלס זה מורכב, זה לא פשוט בכלל. ופה זה מערכת שעושה את הכל באופן אוטומטי. עכשיו, אני, לקח לי קצת זמן, אבל משה לחץ עליי, ובאמת דחפתי את העניין הזה קדימה של הבינה המלאכותית, וזה נתן לנו בעצם את מה שהיה חסר לנו כל השנים האלה, שזה את ה, נקרא לזה בעל המקצוע. בעצם המערכת הזאת היא משמשת כבעלי מקצוע לכל דבר, וזה ילד משהו שאני חושב שעוד מעט העניין של הטון בוסטר יקבל קצת יותר, זאת אומרת אנחנו נתחיל להתעסק בזה קצת יותר. ובטח זה יתחיל לאט וזה יגדל יותר. הכוונה היא שמה שאנחנו עושים זה בעצם כל בן אדם שנכנס לקנות את המדריך, אחרי שהוא מאוד מאוד רוצה אותו, המדריך עולה 55 שקלים. שבכסף הזה הוא יכול או לשלם אותם, ולא להיכנס לטונקוין, הוא לא חייב, והוא יכול, אם הוא רוצה, להיכנס לטונקוין. אני מניח שאחד מתוך שתיים ירצה. וזה גם כן לכמות לא קטנה של אנשים. עכשיו, מה שבעצם אני אומר להם, זה את מה שאנחנו התחלנו לדבר עליו, שזה בעצם, אנחנו בונים את הקהילה שלנו, של שבט אפרים, וממנו כל אחד יבנה את השבטים איך שהוא רוצה, ומה שהוא מרגיש, ואיך שאלוהים מסמן לו. ואנחנו בעצם קובעים מציאות בעולם, שהיא מבוססת תנכית במקרה שלי, וממנה אני שואב את האנרגיה ואת הכוחות ואת כל מה שאני עושה. עכשיו, האנשים שבאים איתנו, מגיעים מזה, הם מבינים את זה. לכן הם בעצם, הרעיון של הטלגרם מוצא חן בעיניהם מאוד. עכשיו, אחרי כמה זמן הם יכירו את המערכת, ומן הסתם אפילו יעשו כסף. ומה שבעצם אני אמרתי, או אני אומר עדיין, זה שכל בן אדם כזה שעובר אצלנו, אנחנו כמו שאמרנו, רוצים לדעת מה הוא עושה, ומה הוא עובד, ואז גם אפשר להשתמש בשירותים שלו. עכשיו, מה שהדבר הנוסף שאני רוצה לעשות, זה שיהיה פה אחוזים מסוימים מתוך הקופה הזאת של הכסף הזה, יהיה בעצם, ישלם את המקולת של אנשים בחובות במקולת. וזה גם יהיה סוג של קונטרה למחולות שלהם עם הילדים. אז זה גם כן איזשהו מעשה. מה זה המקולת? מקולת, יש, כמו שאנחנו צריכים מקולת, אני ואלמוג צריכים את הסופר להאכיל את הילדים, והיינו צריכים כל הזמן אנשים שיעזרו לנו, עד שמצאנו את הבסיס שלנו. ואני רוצה, יש לא מעט אנשים שאין להם איך לשלם את המקולת. והם אנשים, הכוונה שלי ש... אנשים שהם קשורים אלינו, אנשים שרוצים להיות קשורים לעניין כמובן, כן? אני לא רוצה ללכת עכשיו ולשלם סתם לאנשים ואת יודעת, ששום דבר לא יהיה לו ערך. אנחנו רוצים שהם יגידו בעצם, יצטרפו גם לטונקוין ולקהל שלנו. אז בעצם המטרה, מבחינתי לפחות, טונקוין זה קצת כמו מה שהיה עם הממלכה, שהיא פתחה לי את הדלת, להעביר את שפע בלי תעודת לידה, ואחרי זה את פלא, אז אותו דבר פה אני נותן בעצם, או אני מקדיש ורואה לנכון שטונקוין יכולים לעשות. לא יודע כמה זמן עוד יישאר העולם הזה במצב שלו, ולהתפתחות שלו, זה בגדול אמור להסתיים השנה, אבל גם אם לא, לפחות אנחנו נהיה עם מזומנים בכיס, זה מה שאני אומר לאנשים. וזהו, זה הדרך, יש מי... מה זה? אני אומר, תכלס כן, צודק, מצדיקה כל מילה. כן, כי אין לנו מה לבלבל את המוח יותר מדי, דברים קורים מעצמם, והנה יש עוד אחד עוד מעט עומד להשתחרר, איזה בן אדם שאם ישתחרר ומה שיצא עליו, גמרנו, העולם הזה יקבל זווית אחרת. היי זוהר, מה העניינים לשמה? זוהר? סליחה, ים, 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 רם, דם, גם, נם, נם, רם. את לא שומעת? טוב, לא נורא. ים בעצם אנחנו אומרים לרשום אותה גם, היא אותה ואת ויקי, והם למשל שתיים שיכולות לעשות הרבה עם, עם הטון קוין לדעתי ועם הטון בוסטר, זה יושב עליהם בומבה, ואני רוצה שהם ירשמו, אני לא זוכר את הרישומים שלנו, אבל בואו נרשום אותה תחת אלמוג, ואחר כך נראה מה קורה איתי עם הרישומים שלי ואז נמשיך גם מזה,
קיצור, אנחנו רוצים להזרים אנשים שיתעסקו וישמעו, זוהר, יא, מה המצב? אהלן, אהלן. איפה אתם? איפה אתם? את בלי ווליום. ברור שבאוטו, אבל איפה? לא שומעים אתכם. לא שומעים אותך. את בליסינינג, תעשי במצב של זה. תחצי רוורס. את בליסינינג, את לא יכולה, את צריכה לדבר. תעשי מצב של דיבור. יש לך שם מצב של דיבור. תחצי על הזמזם. על המיקרופון. את לא רואה? לא שומעים אותך. תלחצי על שם על המיקרופון. אבל אני לא שומע אותך, זה לא פייר. לא שומעים. תנסי לצאת ולהתחבר מחדש, יכול להיות שזה יעבוד. אתם באות, יכול להיות שזה בלוטוס או משהו. משהו שלא מתחבר. כן, זה בלוטוס באוטו בטח. זה הבלוטוס באוטו בטוח. תעזבי את הבלוטוס ואז היא תסתדר. anyway, אלונה, אנחנו בעצם, יש לנו סוג של איזשהו גב. מה זו? יש לנו איזה סוג של גב שאנחנו הולכים איתו עם האנשים שהצטרפו אלינו, נקרא לזה, בחצי שנה האחרונה, מאז שפלא נולד. ואנחנו בעצם סוג של מנהלים, משהו מאוד מאוד... רגע, אנחנו מקליטים את זה? לא מקליטים, נכון? אני מקליטה את זה. אנחנו מקליטים את זה, סבבה. אז בואו אני גם אשים וידאו, נראה איך זה מסתדר עם הוידאו, סבבה. אוקיי, עכשיו, ככה. מה שאנחנו בעצם נקרא לזה דוחפים, אוקיי? זה משהו שלשמחתנו הרוסים יודעים אותה טוב, אוקיי? בגלל זה גם אלונה פה, ובגלל זה אנחנו, בוא נגיד, מכירים את זה אפילו מאלונה, ומכירים את זה מבובה, ומכירים את זה בכלל דרך הרוסים, אוקיי? אז קודם כל, איפה אנחנו? באיזה מגרש אנחנו משחקים? מי שיודע, יודע, זה אומר שהוא יודע ש... הדולר סיים את העולם שלו. זה בכלל, לא משנה אם אתה מאמין במה שקורה כרגע עם הגאולה או לא, מה שאתה רוצה, זה לא משנה. כרגע הדולר כפות, אוקיי? כפות, הלך. אז מה יהיה? מי יהיה יותר? ביטקוין, לא ביטקוין? כל הדברים האלה, יש אלפי קריפטו? נכון. סבבה, זה כבר לא כמו שלפני שנה לא ידעתי כלום, אז אמרתי אני לא אדבר. פה אני ראיתי מה קרה בשנה האחרונה, והבנתי שזה לא כזה מסובך, זה ממש לא כזה מסובך, וברגע שנעשה את זה קצת יותר אנשים, זה יגדל, אבל אז איך עושים קצת יותר אנשים? פה, בשביל זה, אתם נמצאים כאן, מי שיודע או מכיר או שמע את המדריך להתמודדות עם הגלובליזציה, אתם לומדים קודם כל איך להתמודד עם הגלובליזציה. מה זה גלובליזציה? מי הם הגלובליסטים? איך אנחנו בתוך העולם הזה של הגלובלים האלה, איך אנחנו בכל זאת, מה שנקרא, חיים כפרה, חיים כליל, חיים טוב, איך עושים את זה? למה שלא נדע מה קורה סביבנו? אז בוא, תלמדו, מדריך, יש אותו כאן, מה שאתם רואים עכשיו, תורידו את המדריך הזה, תתחילו להסתכל קודם כל על המדריך עצמו בכלל, מה זה גלובליזם? מי הם ולאן זה הולך, לאן פנינו מועדות, מי באמת ניצח או מפסיד בסיפור הזה, מי לוחם במי, איפה המלחמה הזאת, כל העולם יוצא עם צבאות וצבאות, למי, במי הם נלחמים, מי האויב, אף אחד לא יודע, אף אחד לא מבין, וזה כל הטריק, וזה מה שתלמדו במדריך להתמודדות עם הגלובליסטים. במדריך הזה יש בעצם שלב נוסף, שבו לומדים איך להתמודד, קודם כל לומדים מה זה, מה הבעיה, איפה אנחנו נמצאים, מכירים קצת דברים לא פשוטים, זה נכון, אתה מגלה דברים שהם מפוצצי מוח, אבל אתה נושם, ואתה סומך על זה שאנחנו כבר 4 שנים עושים את העבודה הזאת, ואומרים לך, תשמע, יותר טוב מזה לא תסיק, מה שיש לך פה,
טלגרם שנותן לך בכלום שקל לבוא ולהגיד בוא תתחיל ובוא תעבוד כמו שאני עכשיו עובד וכמו שאתם באתם לפה ואתם עובדים כרגע, זמן שלכם שווה כסף, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מי שלא היה בעל הבית לא מבין את המשמעות הזאת של זמן שווה כסף, רק כשאתה נהיה בעל הבית אתה מבין את המקום שלך וכן הלאה וכן הלאה, אבל מה זה בעל הבית? משם אני הגעתי, כי אני הייתי בעלים של נכסים, והרגשתי בעל הבית, היה לי עסקים, היה לי מספרות, שאנשים נכנסו, ואני מדבר איתכם על תחת של 5, 6, 10 שנים, כל מספרה, שיודעים שאני הבעלים, ואני הבעל הבית, ואני דה-דה-דה-דה-דה, והכל בסדר, הכרתי את התחושה הזאת, אני לא יודע כמה אנשים קמו כל יום, והרגישו את התחושה הזאת, או כמה אנשים באו ליומן שלהם, וראו שאין מקום בדף בכלל לרשום, מרוב שהיומן מתפוצץ לך, ולא רק אצלך, אצל כל הספרים שלך, אז אתה כבר אומר, וואו, מה קורה כאן? איפה אני בסיפור הזה בכלל? ואז אתה מבין, מה זה בעל הבית? אני בעצם הייתי עבד שלהם, עבד של המקום, עבד, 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 אבל לכאורה, בעל הבית. אז מה זה בכלל בעל הבית? מה זה המושג הזה בעל הבית? עכשיו, שלמדנו את החוק הימי, למדנו את המושג הזה, וכשהבאנו את הילדים, את שפע ופלא, הבאנו אותם בלי תעודת לידה, וזה נקרא בעל הבית. הם, הילדים הקטנים האלה, פתחו לכולנו את הים. ולמה הם לא באים אלינו, או לא רוצים, או מפחדים להתעסק איתנו? בגלל מה שקרה להם פעם שעברה, ובגלל מה שקורה להם בהמשך, אם הם יתקרבו אלינו בכלל, וזה בדיוק מה שאנחנו אומרים לכם לעשות, בדיוק באותה צורה, עם 55 שקלים, עם 10 דולר. שאתם איתו מתחילים, מביאים כמה חברים שמביאים 10 דולר, וכמה חברים שמביאים 10 דולר, זה הופך להיות משהו מאוד מאוד מעניין, כי אתם בדרך פגשתם נטוורק של אנשים מאוד מאוד מעניין, ובתוך זה אתם נכנסים למה? למדריך שמלמד אתכם להתמודד איתם בעוצמה רוחנית, לא סתם. עכשיו, למה העוצמה הרוחנית הזאת חשובה? גם אם אתם לא כאלה, נקרא לזה מבינים או מאמינים שיש תדר ושיש לנו עין שלישית ושאנחנו אלוהים וכולנו בעצם כוח אחד, נגיד ולא, לא מבין למה אתם לא, אבל נגיד ולא, נשמע לי קצת מאוד שונא את עצמך אם אתה לא רוצה כזה דבר, בטח שזה מגיע אליך כבר לתוך הפה, ואז אתה מבין קודם כל מבחינה עסקית, מבחינת בלבוסטיות, מי בכלל יכול לקום ולהגיד למדינה, אני בן אדם רוחני, תורתי אומנותי, אני לא מאמין בכם, אני מאמין רק באמונה שלי. מי יכול לעשות את זה? רק הדתיים, חרדים, סלסטר, וזה כולם בונים חופשיים, וכולם יודעים שהם איתם ביחד, והכל חרטה. אז מי שבאמת קם על אדמתו, מאוד מאוד מפחיד. מי עשה את זה? עד היום, או עד לפני שנתיים, עשינו את זה עם הממלכה, עם שי. שי שיחק את המשחק ועשה נכון. בדבר שהוא עשה, מעבר לדברים האחרים שקורים, זה לא מעניין כרגע, כי אנחנו בתוך מלחמת גוג ומגוג, זה לא דבר כל כך פשוט, שאף אחד פה לא יחשוב שאנחנו כותבים בקלות את הדברים האלה, לבוא ולחתור ולצאת, ולהסביר לכם כל כך הרבה דברים קשים, אוקיי? אבל יחד עם זאת, זה הפך להיות יותר ויותר קל, כי אנחנו לעשנו לכם את זה, והכנו לכם את זה, ובארבע שנים אמרנו לכם שיקרו הדברים, אז אנחנו באים לכם עכשיו בקלות, ואומרים לכם, הנה מדריך להתמודדות, הנה כרטיס אשראי שאתם יכולים לעשות לכם, שהוא חסוי שלכם, פרטי, אף אחד לא יגע לכם בו, אתם ממירים כסף במתח, כלשהו, משלמים בין, לא יודע מה, 5%, 6%, 4%, וזהו, זה המס שלכם, אף אחד לא יגע לכם בכסף, ואתם מרוויחים אותו גם בלי שום הגבלה, כי אם אתם מביאים 10, 20, 50, 100 אלף אנשים, תרוויחו כמה שאתם רוצים, אף אחד לא יגע לכם בשקל, לא נוגעים לכם בשקל, וזאת יציאת מצרים דה פקטו, זאת יציאה, חוץ מזה שאתם מתלכדים עם קבוצת אנשים שכבר הולכת בתדר הזה ומודיעה קבל עם ועדה בלי שום תעודות, אני לא צריך תעודה, יש לי ספר תנך ביד, ספר תנך ביד, אתם לקחתם אותי בגלל הספר הזה, אני לוקח אתכם עם הספר הזה, זה נורא פשוט. עכשיו למה זה חשוב? כי הם לקחו אותנו עם הספר הזה, הם עשו דמוניקה ועשו כישופים והחליפו את המילים ועשו לכם כל מיני משחקים שאתם לא משנה מה תעשו, תמיד בסוף הוא ייקח אתכם ויוכל אתכם, כמו המכונות משחק. למה? וכל האימורים וכל השטויות האלה, למה? כי זה השם שלו, קינג ג'יימס, זה שכתב את התנך, זה ששכתב את התנך, זה שעשה את כל הקומבינות בתנך. אממה, אלוהים עצמו, כמו שהוא ב-DNA שלו, קייל את עצמו והחזיר את עצמו, והנה אנחנו פה. והנה אנחנו חיים,
ועדיין לא גמרו אותנו עם הזריקות, נשארנו פה עוד חלק מהאנשים, ואנחנו מספיק פיקחים, והנה גם זאת הכותרת של המדריך הזה, יחד נתפקח. אנחנו לא צריכים לנצח, זה הניצחון, להתפקח לעין השלישית, להבין אותה, להבין את התדר, ואנחנו כן עושים את זה בצורה תנכית. למה? כי כשאתה רוצה לפנות לממשל או למי שזה לא יהיה, ואתה אומר אני עשיתי, לא יאמינו לך. כשאתה אומר הספר עשה, והנה מאחוריי 144 אלף, נגמר. עכשיו למה אנחנו מדברים פה עכשיו? למה הדחפנו ולמה הדברים התקדמו? כי כן, הדברים מאוד מאוד עכשווים, ספציפי ממה שקרה עכשיו בניו זילנד. אתם לא כל כך מבינים, אתם לא בטוח, אתם נראה לי מספיק שעות בטיקטוק כמו שאני, אני כל היום בטיקטוק וזה החדשות הכי טובות שיש בעולם. העניין הוא, זה מרתק אגב, החדשות מאוד מרתקות, הם הכל מתפורים כל כך מהר עכשיו. אז אנחנו חלק מהדבר הזה. אוקיי? ובפעם שעברה, שיצאתי לדרך עם כזה רעיון עם שי, ראיתם לאן זה הגיע, וגם פה אותו דבר אנחנו יכולים לטפס מאוד מהר. אממה, יש פה משהו מאוד מאוד גדול. אתם לא צריכים להיות משווקים, אם זה מה שעולה לכם לראש. אתם לא צריכים להיות משווקים. אנחנו בנינו לכם את כל הדבר. אתם באתם לפה בגלל המדריך, בגלל מדריך להתמודדות עם הגלובליזציה. אתם לא באתם לפה בגלל טונגויים. טונגויים, שמעתם עליו וזה מצחן בעיניכם, אז אתם פה. או טון בוסטר, או מה שאנחנו עושים פה, ומה שאלונה הביאה ובובה הביאו אלינו, ואנחנו איתם בעץ, וכבר התחלנו, עשינו, הבאנו 30 ומשהו, 40 איש פעם שעברה, ובעצם זה נעצר, כי אנחנו באו אלינו, אמרו לנו פירמידות, אמרו לי זה, אמרתי רגע רגע, אני לא רוצה ללכלך את הנבואה, אני עוצר שנייה, אני נושב, אני רואה מה קורה, אחרי חודשיים אנשים עשו מזה ארגזים, זה קפץ, והבנו מה קרה. אז עכשיו, כולם מה שנקרא, קשתו עצמכם, בוא נקשוט עצמנו, ייגמר העולם, ייגמר העולם, אבל אנחנו גורמים לזה לקרות, זה ההבדל, אנחנו מוציאים את זה לפועל. עכשיו, מה שזה אומר, שאתם לא צריכים להתאמץ בשיווק, אתם רק משתפים את אותו פוסט שהביא אתכם, הפוסט למדריך לגלובליזציה. ברגע שהמדריך הזה, בן אדם רואה אותו, הוא רואה טונקוין שם, אתם באופן אוטומטי רשומים שם אצלו, כי אתם העברתם לו את הדף, זה נקרא אפיליאציה. במערכת האוטומטית הזאת, כשבן אדם שם לוחץ, אתם זה נרשם אצלכם בטון בוסטר. זאת אומרת שאתם לא צריכים יותר מדי להתאמץ כמעט, אתם עושים את מה שאתם אוהבים, אתם מתעסקים במה שאתם אוהבים, ויש לכם דרך לגרום לבן אדם להוציא 55 שקלים מהכיס בקלות, בשיא הקלות. למה? כי זה שתי טון, וזה הסיפור. ואחר כך יש לכם גם את הקורס השני, את המדריך השני היותר גדול, שהוא עולה 18 טון. למה הוא עולה 18 טון? 370 שקל. זה מדריך שהוא כבר הרבה יותר גדול. סליחה, הוא ספר מלא, שהוא כבר הרבה יותר גדול. ובו אנחנו מקבלים את כל התורה של כל השקר הגדול הזה, אוקיי? מקבלים אותו תנכית, ארוז, מסודר, ויש לך מה שנקרא את מה שאתה צריך מול כל שוטר, מול כל בית משפט, או מי שאתה רוצה, אף אחד לא יכול לקחת ממך את היעבה האלוהים הזה, כי גמרנו, אנחנו גם ביחד, כולנו, ברגע שמישהו אחד נעצר או משהו כזה, אנחנו כבר נהיים כולנו אחד, וזה הכוח הזה שמחבר את זה. עכשיו למה? אותם 18 טון חשובים, זה יצא ככה, 18.08 טון באותו יום שבדקתי, נורא אהבתי את הסכום הזה, את המספר הזה, למה? קודם כל כדי להקטין לכם בראש את ה-370, 18 טון נהיה לכם כבר הרבה יותר קל, למה? כי אתם כבר מדברים בטונים, אנחנו נכנסים לעולם של טלגרם, אנחנו נכנסים לכל הכלים שיש לטלגרם שלא דיברנו עליהם עדיין, בשביל לאפשר לכם את האפשרות הזאת, הנה אנחנו כאן מדברים, והנה אנחנו כאן יכולים להתחבר, ובכמה דקות אנחנו גם יכולים לקשר אתכם ולחבר אתכם לטון בוסטר, והדברים הם מסתדרים צ'יק צ'ק. אז ברגע שאנחנו מבינים שיש פה איזשהו מנגנון, שיחד איתו יש מנגנון שיווקי שהוא לא קשור לטון בוסטר, אנחנו מביאים את זה בגלל מה שקרה פה ונוצר פה, וטון בוסטר עובד בעצם מה שנקרא back to back לכל הסיפור הזה, שזה בעצם יהיה הכסף שלנו, יש פה גם כרטיס אשראי של רדוט פיי, שאתם מקבלים או יכולים לרכוש כמובן, ללא שום הזדהות כלשהי, אם אתם לא רוצים, אתם יכולים עם ובלי, ויש לכם כרטיס אשראי קריפטו, שאתם יכולים לשים בו את הכסף של מורכים בטון בוסטר ללא שום הגבלה, מיסים או whatsoever. אז הדבר הזה חונק אותם, שוחט אותם, אממה, אתם לא רק מרוויחים מהטון בוסטר, אתם גם תרוויחו מזה שאותו בן אדם המשיך אחר כך לקנות גם את המדריך הגדול, את הספר הגדול ב-18 טון, אתם מקבלים מזה שר, ויש לכם עוד איזה טון, טון וחצי שנכנס, ואתם לא מבינים מה המערכת הזאת בעצם עושה,
אנחנו בעצם בנינו פה מין איזשהו קסם גדול, אוקיי? זה מה שנקרא גם יוסף רע, ופריים, החוכמה הזאת היא חוכמת היוסף, היא תיתן לכם להתאשר, כי אתם תבינו איפה להשקיע באמת את האנרגיה שלכם, כי אתם לא צריכים אנרגיה, אתם האנרגיה, אתם האנרגיה, ואז נוצרת לכם אנרגיה, וזה מה שגם אומר מיודענו שאני כל כך אוהב טראמפ, וכן הלאה. אז אנחנו חושבים כבלבטים, מתחילים לחשוב כבלבטים של הנכס הזה שנקרא הגוף הזה, מי שזה לא יהיה, אתה. יש לך דם, יש לך מערכת כליות, יש לך כבד, יש לך כל כך הרבה דברים בגוף שצריכים להיות כל הזמן ספץ. ספץ, אין פחות מספץ, זה כהנות. אין דבר כזה, אני לא בריא. אין דבר כזה. גם המצב שאני יצאתי ממנו, כל המחלות, משם אני גם יודע את זה. אם אתה לא בריא, או אם הנשימה שלך עוד לא מסודרת, הסרפס הזה, אלה שלך פה, חוק הימי, הנשימה לא עוברת, אז גם פה אתה חנוק, אז הכל תפוס, אז אתה לא פה, אתה נמצא במקומות אחרים, אתה לא מרוכז בעבודה, אתה לא מרוכז בדבר, אתה לא בתוך העניין. ואת זה אתה תלמד בתוך כל הדבר הזה, איך מישהו בכוונה משחק לך, זה לא אתה. אתה לא חלילה אם עשית משהו לא בסדר, מישהו חונק אותך רוחנית, חונק אותך פיזית, שימו לב, פיזית. אתם קונים מדרסים ברגליים בגלל שהוא חונק אתכם. זה לא אלוהים. זה הקבל, יש לו שיטות ואני יכול להוכיח לכם את זה, איך עושים את זה, איך פותחים פורטלים ונכנסים אליכם לתוך החיים, לתוך החדרים, לתוך החלומות, ועושים לכם דברים שאתם לא מדמיינים, וזה לא אלוהים. זה לא אלוהים. זה נקרא להתעורר, יחד להתפקח, הבנו את השד, הבנו את לוציפר, הבנו את הקבל, אנחנו, כמו שהיא עשתה שם, אותו חן ערבית, בום, קראה כולנו לקחת את הניירות שלהם וחלק לקרוע, יש לזה סימבוליקה, היא עצרה, היא עשתה הקה, היא עצרה את כל הטירוף בעולם, זהו, גמרנו, האינדיאנים יצאו לרחובות, כל הדבר הזה שנקרא ניו זילנד יוצא ומניע את כולם, מי שרוצה להבין מי הם בכלל, מי זה אותם מאורים, ולמה הם קמו, כי הם יודעים מה זה אנדרנוכרום, והם יודעים שעומדים לקחת להם לגמרי את האנשים ולאכול אותם בדיוק כמו שאנחנו חילקנו את עצמנו בלחם בשבת, אנחנו אפילו לא יודעים שהלחם הזה זה אנחנו בתור לאנדרנוכרום של אותה אג'נדה. כן, זה הסכמה כבר מראש מדעת, אתם לא יודעים, אתם בתוך מגוללים, בתוך סיפור אחד עצום, קשה, מטורף, שלא, לא, אלוהים יודע מה היה קורה אם לא היינו מתעוררים. אני לא יודע לאן היינו מגיעים עם זה כבר, אבל התעוררנו, וזה מה שחשוב, ולא צריך להתעסק בשיט הזה, ולא צריך חוץ מלהכיר בזה ולעזוב את זה, ולהפסיק עם הקידוש ולהפסיק עם בת כנסת, וכן, ככה תקעו בהם, וככה תתחילו לנשום. חוץ מזה, היום לא היה יום שבת, היום היה יום רפיעי, ואם אתם רוצים להוכיח לכם את זה, בבקשה, תגללו ביומן ל-1582, ביום ראשון, אותו יום רביעי של אותו יום ראשון, שזה ראשון לאוקטובר 1582, שזה 8-2, זה 11, 1-5, זה 6, זה 9-11, לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל שם הורידו 11 יום, התאריך קפץ מהרביעי, קפץ ל-15, 4, 6, אתם לא כך מבינים בזה, אבל זה קודים מאוד מאוד ספציפיים שקידדו, בתוך אותה מסך, אותה מסיכות, שהיא נקראת שלוש דתות, 33, אותו חסו, אותו דתות מחוברות יחד, בעצם כולם מבלבלים אתכם, כדי שלא תשימו לב שבעצם כל הסיפור הזה הולך לאג'נדריות, שהייתה כל הזמן, אתם לא ידעתם, זה נקרא 9-11, 9-11, סליחה, 9-2, תפילת 18, זה יושב על כל הקודים של הדתות, בכל הדתות, That's the Satan, זה הבן אדם שכביכול נקרא שטן, או דמות שנקרא שטן, זה אפילו לא בן אדם אחד, זה בעצם קוד ממוחשב, שאלוהים, הקוד המקורי, כרגע מגלה לכם את זה, ובעצם פותח לכם את הקברים, אנחנו נותנים לכם גם את הטון בוסטר, גם את המידע, וגם את הכרטיס אשראי, זה אומר שאתם יכולים לקום, ופשוט לחיות. בלי שאף אחד יגיד לכם, מה בסדר ומה לא בסדר, כי אתם לא צריכים להתאמץ למכור את זה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לעשות את זה, מי שיראה אתכם עושה את זה, הוא כבר יחליט לבד, כי כשאתם קונים אוטו, פתאום כל החברים שלכם קונים את האוטו, כשאתם בהיריון, פתאום כל החברים שלכם בהיריון, זה חוק, אתם הולכים להסתפר במקום מסוים, חברים שלכם באים להסתפר במקום מסוים הזה, ולא קיבלתם על זה שקל, אגורה, מה הבעיה שתקבלו על זה גם כסף? מה אכפת לכם? יותר מזה, תעשו הרבה יותר כסף עם מה שאתם בכלל יכולים לדמיין. אז
יש לנו הכל, וזה היה מה שנקרא, מה שאנחנו רוצים פה, כדי להבין את החזון ואת המעוף, וזה בקרוב הולך להיות בכל העולם, בכל השפות. כרגע דיברתי, עכשיו המערכת שתהיה פה עוד מעט, תשדר את זה לכל העולם, בכל שפה בעולם. עכשיו, מה שדיברנו, כל מילה שנדבר פה, זה אוטומטית מתורגם לייב חי לאנשים בכל העולם, מה שיאסוף לנו עוד ועוד אנשים, ואנחנו הולכים לגדול בעוצמות מטורפות. ניו זילנד זה בעצם בריטים, בריטים זה לא אנגלים, כי אין דבר כזה, בריטים זה ברית איש, זה עברית איש, זה אותם עבריים שהיו פה, וזה שבט אפרים. כל ארצות הברית וכל אנגליה זה שבט אפרים. אני יודע שזה נשמע הרבה, אבל זה הרבה יותר ממה שאתם חושבים. אז חשוב להבין, אנחנו פה מכינים את הקרקע לאותו מצעד שהם יצאו אליו. הם יצאו עכשיו לצעוד, הם באים לפה. כל העולם יבוא לפה עוד מעט, עוד השנה. למה? כי אותה אג'נדה תכננה פה משהו, ואלוהים מפיל להם את מה שהם תכננו, ואנחנו מחליפים להם ולוקחים את העיזבון שלהם, זה נקרא ירושה, לאותם פיראטים, אותם יושבי ספינות ההרפ, שמשנים פה את המזג האוויר ומנסים להשפיע עלינו, אנחנו מנצחים אותם. ויקים שבט ארץ בפינו, בפה, המאורים, יש להם פה על הפה כל מיני קעקועים, הם יודעים את העבודה, תתחילו לפתוח את העיניים, את האוזניים ואת הראש, כי יהודים לא היו מעולם, זה המצאה כזרית, אין דבר כזה יהודים, זה גם לא מופיע בשום מקום בתנך, וזה מה שגם מתקן את המצב הזה. יש בתנך סיפור ידוע, איך הוא נגמר, שאנחנו מתעוררים, והנוצרים בכלל, לא אלה עם הוו, נוצרים בלי וו, הם אלה ששמרו עלינו, והם מאירים אותנו, והנה, נוצרים זה משכיחים, אלה שעשו עכשיו הקה לממשלה שלהם, הקה, זה בעצם אומר את אותו הק, לחבר כנסת עשה לך הק, הם עשו להם הק להק, ומי שלא מבין שזה עובד או לא, לא מבין כלום בחיים שלו, ומי שלא מבין מה עשינו עם הממלכה, ומה שי עשה עם הממלכה, ומה שעשינו שם עם הדבר הזה, לא מבין כלום מהחיים שלו, ומי שמדבר על אנשים שעושים, כל מה שהוא יודע לעשות זה רק לזיין את המוח, ואין לנו שום עניין עם שום בן אדם כזה, מי שלא מבין שצריך להיות פסיכי גונזלס במציאות של הפסיכי גונזלס הזה, לא הבנתם כלום, אתם לא מבינים כלום ואתם לא רוצים להתעורר. אנחנו רוצים אנשים רציניים שרוצים לדחוף את הדברים קדימה, יש גם את משה שעוד לא דיברנו עליו כרגע, אבל משה בעצם יושב בתוך כל הדבר הזה, ואנחנו, גם משה שיש לו The Book of Wisdom, הוא תרגם, מי שיודע מה זה The Book of Wisdom, אז אחד הספרים הבאים אחרי המדריך הזה, אנחנו בעצם יכולים להתקדם ל-The Book of Wisdom, שזה כבר ספר שיעלה בסביבות ה-1500 שקל, זה שניים, לא אחד, וזה עדיין חשוב למי שאוהב את המידע ומרתק אותו, יכול להתקדם, זה לא מידע שחייבים ללמוד, אבל מי שרוצה, משה תרגם את הכל לעברית, סידר את הכל מדהים, ויש לנו את כל מה שאנחנו צריכים, אנחנו הצבא בפה, יש לנו פה, ואיתו אנחנו בעצם הכי חזקים באלוהות, הכי חזקים באל, זה יחזקאל, יוד הכי חזקה באל. זהו בינתיים מבחינתי, אלונה, היה חשוב לי שגם את בכלל תביני מה אני עושה, מה, לאן זה הולך, חשוב לי שתביני מה אנחנו עושים, כי הרבה זמן התברברתי בתוך זה, והגיע הזמן שנעשה עם זה, to take it forward, כאילו זה, יש לנו את זה ביד, יש לנו הכל, יש לנו אותך, יש לנו את וובה, באמת, אני אומר את זה בשיא הכנות, אני לא חלילה מתחנף או משהו. יש לנו כרגע אותי בנוכחות הזאת, אני לא הייתי בריא ככה, גם פעם שעברה הייתי עם המון כאבים עדיין, כרגע אני הרבה יותר ממוסקי ויציב. אז יש לנו, בואו נדחף, אנחנו דוחפים עכשיו את מה שקשור לעניין הזה. זוהר, אם את שומעת, את רוצה להירשם, את יכולה להמשיך עם אלונה להירשם, או אנחנו נרשם עכשיו ונעשה דוגמה לאיך נרשמים. את רוצה ים? זוהר, ים? החלפת השם? עוד לא. החלף, נכון זוהר? נראה לי החלף. בינתיים שזוהר עונה, אני גם אוסיף כמה מילים, כי כן, בתחילת שנה של 2024, כשהתחלנו את כל העניין הזה של טון כהן, והתחלנו לקדם את הנושא הזה פה בארץ, אז קיבלנו מלא ניסיון, וקיבלנו מלא אנשים טובים ומיוחדים, כל אחד מין ייצור כזה של היקום, נגיד את זה ככה, שיש לו את הכישרונות שלו, שיש לו את היכולות שלו, וזה כל כך מגניב אותי, כל כך מרגש אותי. אכן אני בטוחה שאנחנו נבנה גם את הסוג של מרקט פלייס משלנו, את הקהילה משלנו, נוכל גם
להחליף בדברים, מה שנקרא, נעשה סחר חילופין לפעמים בין אחד לשנייה והפוך. זה משהו שממש מרגש. במיוחד בימים היום שכולם החליפו לביטים ושמיטים ומקבילים אותם, והנה מהראשון לחודש ביט עכשיו לוקח עמלה כמו כרטיס אשראי, זה נהיה קרנבל שם. אז השוק פתוח, השוק פתוח. למה לא? תיכנסו, מה זה משנה? מה עדיף לכם? לזמוך על אחד כמו אתם מפחדים מהקבל? טלגרם זה הקבל? טלגרם כבר 5 שנים מעיר אתכם. 5 שנים מראה לכם את הדברים הכי מזעזעים בעולם. טלגרם פתח לכם את טלגראס. בגלל טלגרם אתם פאקינג יושבים עכשיו ומאשנים את הוויד של אמסטרדם. לא היה לכם את זה. עזבו שאין וויד בארץ, כי הוא באמת. אבל לא משנה. תבינו מה טלגרם. היכולת של טלגרם. יש לטלגרם אפשרות להכניס 250 אלף איש בקבוצה. יש לה, כי היא מקדמת. אין בן אדם מהאנשים שלך שלא מקבל הודעה. מתי שאתה מעלה איזשהו, זה לא נורמלי, זה לא נורמלי, זה מערכת פשוט פנומנלי, והיא גם עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול, ואני לא מבין את הטמטום של האנשים, מה טוב לכם עם כל המערכות המסורבלות שלכם? אני רואה אנשים בסופרים, לא יכולים, הקופה שלהם לא עובדת, צריכים להתקשר שיבוא איזה אלוהים ויציל להם את הקופה? תגידי, תשתגעת? תדפוק לי את הקופה עכשיו לכל היום? מה אני אעשה? פה אתה בא, טיק טיק טיק, מעביר, שלום, נגמר, אבל מה אתה צריך את כל זה? לכל אחד יש נפש משלו, אנחנו לא יכולים לשפוט את האנשים האלה שעדיין נמצאים בסוג של שוערים כאלה של הסוס. אני לא שופט, אני מחרמן אותם. אני לא שופט, אני מדליק אותם. אני ממש לא שופט אותם. אני מחרמן אותם לבוא. אני מדליק אותם לבוא. שכדאי להם לבוא, שלא יחשבו שמדברים פה עם אנשים שכאילו רוצים לשכנע אותם בשביל הטובה האישית שלהם. זה לא טובה אישית שלי, אין לי פה טובה אישית, הטובה האישית שלי הייתה, אם היא הייתה צריכה להיות ממזמן, הייתי כבר עושה מזה כסף, כי אני נכנסתי לזה לפני שנה כבר, פשוט לא הבנתי את הטובה האישית, הבנתי דווקא להפך את הטובה של הכלל, וגם עכשיו אני רואה את הטובה של הכלל באותו רמה, זה שאני יכול, אני יכול למכור את הקורסים, אני לא חייב למכור טונקוין, אני חושב שטונקוין יעזור מאוד, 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 ואנחנו נעזור לטונקוין, מן הסתם, כל הרשת שתגדל לזה, זה עובד ביחד, אני בטוח, קרמטית, שזה יפתח לנו עוד מלא דברים. זה מה שאני מתכוון. ועדיף לך לבנות את הבית שלך, על בית שהוא מבוסס, טוב, אני אלך לקנה עכשיו מטבע, לא משנה, אפילו ביטקוין, שזה חרה של זבל של מטבע מבחינתי, ואני אומר את זה בשיא האהבה, זה מטבע סטני, אני לא אוהב אותו. רואים עליו שהוא סטני, וגם ביטקוין זה ביט, זה ילדים. כל הביטים זה ילדים, זה אוכלי ילדים. עכשיו, הרעיון של טון, אוקיי? המילה טון, יש לי גם אותה באופן אישי, הספר שלי שכתבתי ב-2006 של טוני, רוני מהפוני זה טוני, יש שם ילד שנקרא טוני. לטון יש משמעות, זה נקרא נפילה, טון, בום. אנחנו מפילים, כן, טונה. זה חלק מהגאולה, זה קודים, זה מבהיל את הקבל. הקבל מפחד מזה שאנחנו נתקהל, לא אכפת לו שנעשה כסף, לא אכפת לו שנעשה שחור, לא אכפת לו שנעשה מה שנרצה, רק מה? שלא נתקהל. זה הפחד הכי גדול שלו. אנשים לא יודעים כמה הכוח שזה גדול. ולמה, ואיך בשנייה אנשים יכולים להרוס ולריב, ולמה רבים כל כך, זה חלק מהכללה. ברגע שאנחנו תופסים את הכללה מהעוקץ שלה, זהו, ניצחנו. יצאנו ממנה, יצאנו מהסנטר הזה של מהטורסו של הבלגן, שמנסים לבלגן אותנו. יצאנו מהמעגל הזה. אנחנו מסתכלים עליהם מהצד, ואנחנו אשכרה בינתיים, יושבים על החוף. אפילו לא עובדים, או עובדים בצורה הרבה יותר מעניינת, מתעסקים במה שאנחנו אוהבים, כי אנשים שהתעוררו כבר לא יכולים לחזור לחיים שלהם. אז הם כבר, אוקיי, אז אני אמכור את זה. אז הם אומרים, בוא אני אמכור את המדריך לגלובליזציה, אני לפחות אעשה כסף, כי בגללו אני יצאתי. אז אנחנו בונים פה בעצם משהו שכבר מין רפסודה שאומרת לך יאללה, בוא תצא. וזהו. ואז לאט לאט הדבר הזה מין הסתם יגדל אותן. אנחנו נתחיל לשלם מחולות של אנשים. לבוא למכולת של בן אדם, לשלם לו את החוב. זה משהו שהמדינה תיקרה ממנו. שידעו שעץ אפרים מספק למשפחות אוכל שום ושמיים. מה פתאום? הוא לקח לנו את הבעלות? הוא לקח לנו את הסמכות? ככה לעבוד. כמו שלימדו, כמו מהבית, כמו בשכונה. יש לנו שכונה, יש לנו שכנים, אנחנו דואגים אחד לשני, אנחנו אכפת לנו אחד מהשני, אנחנו באמת קולטים את זה, ולא
מנסים לקפות על בן אדם, אני רוצה שאני אשמור עליך, בוא אני אשלם לי, אני רוצה שאני אשמור עליך, בוא תשלם לי, לא, זה לא עובד כך, אלוהים שמר עליך, מה אתה לא נותן כסף למישהו? אלוהים שומר עליך, זהו, אין יותר. בסדר, יאללה, אכלתי את הראש, אנחנו, זה בעצם הקלטה שאני רוצה שבפעם הבאה תהיו פה יותר אנשים, תבואו יותר, תביאו את האחים שלכם, אחיות, דודים, בני דודים, ויאללה. אני כבר אעצור את ההקלטה, אני אגיד לך תודה רבה על השידור המושלם הזה. תודה. תודה. תודה שלבובה. אני אמסור. יאללה. ביי, ביי זוהר. ביי יום. נתראות אחרונה.